אבא היה ביקוש לחלק 4 של הבדיחות קרש, אז אני מתחילה. מה נרקומנים הכי אוהבים בפורים? אוקיי, איזה יום הכי מעצבן את הסנילים? למה חסידה לא עפה בשבת? נו באמת! מה הסוס אומר לעגלה? איך קוראים ל-GPS של רועה צאן? אם אתה אוגר דתי, אז מה אתה? לאן כלב שונא ללכת? מה השם של העיר שלסבתא עפו היונים בה? נו בחיית, למה הורדת לו את החיתול? מנחם! מנחם זה החתול, לא השם של האבא. איך מתכנת מחשבים נרדם? איזה קרוב משפחה עובד בחברה שמייצרים בו טיטולים ומגבונים? היה לי חבר פיראט שהוא ממש שם לב להכל, מה זה אומר עליו? אם אני אפתח מסעדה טבעונית ואקרא לשרית, מה תבוא לאכול בה? למה הולכים עם מעיל לכיכר? למה באינסטנבול לא סוגרים דלתות? מה ההבדל בין פיל לפסנתר? איך קוראים לכלבה שאוהבת ללכת לחוף? למה חתול לא נכנס למקרר? אם מנכ"ל קולה היה רץ לראשות הממשלה, הוא בטוח היה מנצח, למה? יש לו מלא קולות. איזה מספר הוא מספר לוהט? 5.